יעקב אבינו יוצא למסע, אולי אפשר לקרוא לו מסע בלתי אפשרי. אח שלו עשיו מפחד לגשת לביתו של לבן הרמאי. הוא יודע כמה הוא רמאי, והוא יודע כמה הוא אכזר, וכמה הוא שקרן, וכמה הוא... כמה האיש הזה לא טוב, בקיצור, הוא מכף רגל ועד ראש רק רע. המילה לבן, זה השקר הכי גדול בעולם. הוא הכל חוץ מלבן. הוא נבל אולי. הוא לא לבן, הוא שחור משחור. השם שלו בעצמו הוא שקר. אם תיקחו את האותיות שקר, תראו שבתוך האותיות שקר יש את השקר הכי גדול. מה? שין, קוף, רש. מה הסדר האמיתי? קוף, רש, שין. שמתם לב? השקר עצמו הוא שקר. לבן עצמו, השם שלו כבר שקר. זה לבן? הבן אדם הכי שחור שיכול להיות בעולם. יעקב, הנה הוא יוצא למסע שאח שלו עשיו, עם כל הבריונות שלו ועם כל התככים, מפחד לגשת לבית הזה, לקחת את הבת הגדולה של לבן שקראו לה לאה, כי כולם היו אומרים, שתי בנים ליצחק, לרבקה. שתי בנות ללבן, הגדולה לגדול והקטנה לקטן. גדולה לגדול זה לאה לעשיו, קטנה לקטן זה רחל ליעקב. נו, עשיו, עשיו נראה לכם מישהו שמבטר על משהו? עשיו לא מבטר על כלום, מה אתה, לך תיקח את אשתך. עזוב אותי, לא מתקרב לשם, הבן אדם הזה, פרק אותי, אין לי עסק. יעקב לא מפחד ממנו. אם יעקב פחד, זה היה רק דבר אחד, פחד לא להתלכלך באבון ועבירה. רבותיי, בואו ניקח את הדוגמה הזאת של יעקב, הנה שהוא סמל האמת. סמל האמת. איפה הקדוש ברוך הוא שם אותו? בסמל הכי גדול של השקר. לאן שולח אותו הקדוש ברוך הוא? ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. לאן הוא הולך? לחרן. אחי, מאין אתם? מחרן. הידעתם את לבן בן נחור? ויאמרו, ידענו, ידענו. מי לא ידע? זה המדרוב הכי גדול בעיר, מי לא יודע מי זה? זה כמו תביא היום שם של העברר הכי גדול בארץ. אתה מכיר אותו? אתה עושה צחוק. מי לא שמע על המעללים שלו? זה בן אדם שידו בכל ויד כל בו. זה בן אדם רע מעללים. לבן היה קמצן. שלא תבינו רבותיי, לא טוב. לבן היה שקרן וקמצן ברמות שאין דברים כאלה. הוא לא היה מסוגל שאף אחד ייהנה ממנו כלום. הוא היה יכול ליהנות מכולם, אבל הוא בעצמו לתת לאחרים, הוא ימות ולא ייתן. אין מצב שהוא נותן ממה שיש לו לאחרים. לבן לא מזמין אף אחד. לשם הולך להיכנס יעקב אבינו. רבותיי, איש של שיא האמת הולך להיפגש עם שיא השקר. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה מטורף. בואו נשאל למה. ריבונו של עולם, תגיד לי, זה אמור להיות איש שיא האמת, חתן של שיא השקר? למה? למה? אתם יודעים למה? אנחנו בחיים שלנו מתלוננים על הרבה ניסיונות ועל הרבה קשיים ועל הרבה דברים. למה דווקא אני צריך להיות פה? אני לא מתאים לפה. אני אשאל אתכם שאלה. יעקב אבינו, הייתה לו קושיה או לא? אני חושב שזו הקושיה הכי גדולה בעולם. בונו של עולם, אני איש השיא האמת, שמת אותי בשיא השקר? כן. כן. אני אשאל אתכם שאלה, אם אני רוצה לקחת מישהו שילחם במישהו, את מי אני אקח? את האחד הכי חזק שמתאים לנושא הזה. יש מישהו יותר מתאים ממך שאתה שיא האמת לעמוד מול השקר ולנפץ אותו? זה יעקב אבינו.